שלום רב לכולם וברוכים הבאים לחידה העברית. כדי לפתור את החידה שלפניכם, יהיה לכם לפתור תשבץ. כן, כן, תשבץ. וכדרכם של תשבצים, תשומת לב ותבונה, לעבור בזהירות, הגדרה הגדרה, מאונח ומאוזן ולא להתבלבל. ולבסוף מה יקרה? חכו ותראו בעצמכם. את התשובות אתם מתבקשים לשלוח לכתובת הדואר האלקטרוני המופיעה על גבי השקופית. ומה יעלה בגורלם של אלו אשר יפטרו כהלכה? הם עשויים לזכות בפרס נאה. מתקשים בפתרון? רוצים רמז? בכיף! רמז תמצאו באתר חנות הספרים המקוונת עברית, סמוך לספר שירתתי את מלך אנגליה. להצלחה רבה לכולם!